wake up to the sounds of the silence that allows for my mind to run around with my ear up to the ground. I'm searching to behold the stories that I told when my back is to the world that was smiling when I turned.
קאבה. כמה שלווה לקאבה. כמו בעונה שעברה, אז היה דור פרץ, יובנוביץ' מגיע! אבל הכדור הולך לקרן. מרטין רוצה את הכדור, גורדנה הולך קדימה. מסר בריצה טובה, אבל לאן הוא מתבטל? וכאן זה נגמר. עכשיו הכדור הזה אצל דדיה, דדיה לעברו של קייס גאנם, כדור לא מספיק מדויק.